ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יהי רצון תבורכו בכל מילה דמיטב. ויתן לך אלוקים מטל השמיים ושמני הארץ ברוב דגן ותירוש. יעבדוך עמים ישתחוו לך לאומים. זה פרשה. הוה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ערום ואחיך ברוך. אמן. יהי רצון שיהיה רפואה ליוסף בן דבורה, שמואל זאב בן בית חווה, חן יותם בן בת שבע, יעקב בן לואיז וראובן, שהשם ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. אני רוצה לספר לכם שזכיתי בשבת האחרונה להיות בעיר הקודש חברון, והיה שם דבר שמעולם לא זכינו לראות. כל כך הרבה בנים באים לאבא ואימא, לאבות ולאמאות. ממש היה התחסות גדולה, קידוש השם עצום, ממש. ואנשים בכל השבת, ממקום למקום הולכים לשיעור, משיעור לשיעור, מדבר תורה לדבר תורה, ו... הרבה רבנים גם כן התגייסו לתת שם שיעורי תורה. כזה נחת רוח לאבות וללימות הקדושות, אני חושב, בזמן לא היה. ממש מכובד. ומצד שני, יש פסוק, אנחנו מכירים, תערוך לפני שולחן נגד צהריי. מה פירוש תערוך לפני שולחן נגד צהריי? אתה ערוך שולחן בשביל לאכול, בשביל נגד צהריי. אבל כאשר הצוררים רואים את עם ישראל בביטחון, יושב כל אחד בפתח הקרוון או האויל שלו, עושה סעודה, אומר הצורר, מה אני אתעסק איתם? אלוקים איתם, אהבות איתם, מי אתעסק איתם? מה אני אתעסק איתם? יותר טוב שילך לפריז, יותר טוב לי שם, שם אוהבים אותי, שם יש לי מקום, שם יש לי קהילה. אחרי שבת כזאת, הרבה צוררים מבינים, לא מתעסקים עם דבר האלוקים, לא מתעסקים עם הקדוש ברוך הוא, לא שווה להתעסק עם... למה להריב עם אלוקים? באמת, יש בזה הרבה היגיון, נכון? אלוקים מביא את הבנים שלו לארץ ישראל, כמו שהוא הבטיח בתורה. מה, אדם, אלא אם אנחנו יריב עם אלוקים, זה צריך להיות טיפש גדול. כן, אני אומר את הדברים האלה כלפי, אני אומר כלפי אויבינו מישמעאל, וגם לספר דבר שהוא קשור לפרשת השבוע. אנחנו נקרא פרשת השבוע את ההתמודדות שיש בין יעקב ועשיו. זה לא התמודדות פשוטה. בפשט, אחים. עד שאתה לא מגיע לסוף הפרשה, אתה לא מבין מה הבעיה. יעקב ושתם יושב אוהלים, עשיו, איש יודע צייד, איש שדה. מותר להיות צייד, אין בזה איסור. מה רע? הבעיה היא שאתה רואה שגם אמא שלו, של עשיו, וגם אבא שלו, וגם יעקב מפחדים שהבן אדם הזה מסוגל להרוג. זה דבר פלא. למה שאח ירוג את אחיו? אבל... רבקה מפחדת שהוא יהרוג. אמא מכירה את הילדים שלה. וגם יצחק, שהיא אומרת לו, אז הוא אומר, תשלחי אותו, את יעקב, שילך למקום הכי מוגן. איפה זה המקום הכי מוגן? איפה זה המקום הכי מוגן בעולם? הבית של לבן. לבן אומר, אני עכשיו אנצל אותו. אני עכשיו עושק אותו. אני עכשיו מרמה אותו. אל תגדוב לי את הפרה החולבת. ולבן חושב שהוא מנצל את יעקב. והוא מעביד אותו בפרך, ומרמה אותו, ומשקר אותו, וזה, וגונב לו את אשתו. הוא בטוח שהוא עשה עסק טוב. מי הפרייר הזה שעובד 7 שנים ועוד 7 שנים? את רבקה לקחו ביום אחד. נכון? יום אחד אליעזר מגיע, יוצא, כל הפרשה הזה, ותמהר, ותרץ, ותמהר, וירוץ לבן, ותרץ רבקה, הכל בריצה. קראנו פרשה קודמת, נכון?
בבוקר יוצא, למחרת הוא כבר יוצא עם רבקה. יום אחד, כל הסיפור. ומה נתן לאחיה ולאמא? מגדלות. כי כל כלי הכסף והזהב שהוא נתן, נתן לרבקה. ופה 7 שנים, ועוד 7 שנים, ועוד 6 שנים. אבל באמת, עשיו אומר, אני עם כולם מוכן להתעסק. אבל לריב עם לבן, אני לא הולך לריב. וכל עוד יעקב ובית לבן, עשיו לא מעיז להתקרב לשם. וכך יעקב מוגן. אז לבן חושב שהוא מנצל אותו, באמת זה היה הפוך. הוא באמת צריך להבין את כל האיבה שיש לנו עם עשיו, כי בימינו כבר אמרו כל המפרשים, זה מתחיל מרשי שאומר את זה, רשי אומר על מה שכתוב, משמני הארץ יהיה מושבך, אף שנאמר לעשיו, מביא את המדרש, זו איטליה של יוון. וכך כותב אברבנאל, שאנחנו יודעים שאדום, עשיו ואדום, זה הנצרות, זה רומא. ומה יהיה איתם בסוף? מה יהיה איתם בסוף? אנחנו אומרים את זה תמיד בלחון הרננה, בקבלת שבת, השם הלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט נכון כיסאו, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. אומר שם הרש"י, על מי נאמר הפסוק הזה? על עשיו. יש נבואה ביחזקאל, פרק ל"ה, שרש"י מביא אותה, שאומר, כה אמר השם אלוקים, כי שמוח כל הארץ, שממה אעשה לך. כשכל הארץ, השם הלך תגל לארץ, יסמוכו עם רבים, כל הארץ שמחה, לעשיו תהיה שממה. למה תהיה שממה? מכיוון, משתי סיבות. סיבה אחת, הוא אומר, יען, היות לך איבת עולם. יש לך כעס תמידי עם יעקב. עוד מזמן הברכות. ותגר את בני ישראל ידי חרב בעת אדם בעת אבון קץ. מסביר את זה עובדיה. עובדיה היה גר אדומי. אז הוא אומר את זה בעריכות. מחמס אחיך יעקב תחסך בושך ונכרת לעולם. ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים חילו. ונחרים באו שעריו, ועל ירופלים עודו גורל, גם אתה כאחד מהם. אתה, מילא באים מבבלים. אתה אחיו! אתה אח של יעקב! אתה לא יכול להגן על אח שלך? אתה לא יכול לקחת את הפליטים, לשמור אותו? אתה מחריט את פליטיו? אנחנו מצפים ממך שתתנהג כמו אח. כך אומר הנביא עובדיה. ואל תראה ביום אחיך ביום נוחרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תגדל פיך ביום צרה. ככה מצפים. כך כותב גם מלאכי, הנביא מלאכי, זה ההפטרה שנקרא. הלא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. למה? מאותו סיבה. מאותו סיבה שהם לא מתנהגים כמו אחים. ועוד כותב, עוד כותב הפסוק, הנביא דבר ויחזקאל, מהטעם שעשיו חומד את ארץ ישראל. עכשיו זה פלא. אנחנו יודעים שמי שנמצא בארץ ישראל, ב-2000 השנים האחרונות, לא היו בני עשיו, אלא בני ישמעאל. בני עשיו לא החזיקו פה מעמד. לא רק שלא החזיקו מעמד, כשיעקב מגיע לארץ ישראל, אז עשיו לא החזיקה אותם ארץ מגוריהם, ועשיו הולך, לוקח את כל נפשות ביתו, והולך לסעיר, להר סעיר. מה זה לא הספיק? יש פה בארץ מקום למיליונים. מה זה לא? כמה כבר, כמה אנשים הם היו שלא נסע אותם ארץ מגוריהם? אלא לא נסע אותם, לא שלא היה מקום פיזי. לא היה, ברגע שעם ישראל יושב בארץ ישראל,
אין תביעה לבני עשיו על הארץ, אבל כן הם אלה שמציקים לעם ישראל. ראיתי את הסכומים שהבני אדום נותנים לאויבינו כדי להתיישב בארץ ישראל, הם לא נורמליים. שהיינו בחברון, אתה רואה שם בתים של ערבים, שמשפצים אותם בתרומת האיחוד האירופי, בתרומת גרמניה, בתרומת ספרד, בתרומת איטליה, בתרומת שוויץ, בתרומת זה. מה קרה לכם? מה אתם עושים את זה? למה אתם נבקים? יש לכם את המדינות שלכם, אירופה, יש לערבים את הארץ שלהם. למה אתם מציקים לנו? לא, למה אתם מציקים? מה? על זה אומר הנביא, יען אומרך את שני הגויים ואת שתי ארצות לי תהיינה, וירשנוה, והשם שם היה. אומרים, מפרשים מה זה והשם שם היה, גם בזמן שאנחנו בגלות, השם נמצא בארץ ישראל. אתה לא יכול לחמוד לך את הארץ. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, יש לי דין עם עשיו. השאלה היא, אנחנו היום רואים שיש דין בעשיו, יש דין באירופה, יש שם מלחמה, יש שם, לא נגמרת המלחמה שם, ויש שם עליית מחירים מאוד גבוהה. האם זה הדיבור שאנחנו קוראים בהפטרה? אינפלציה, אירו נופל, הכל שם, יש שם, לא יודעים איך יעברו את החורף. אז צריך לדעת שלא על כל עשיו מדובר. לעשיו יש נכד שקוראים לו עמלק. ורשי אומר בתהילים על מה שקראנו מקודם, אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו, שזה נאמר על חלק עמלק שבתוך עשיו. יש בעשיו חלק שהוא טוב, חלק שהוא רע. כמו שאנחנו יודעים שבתוך מערת המכפלה, הראש של עשיו נמצא והגוף שלו לא נמצא. למה? יש בו חלק טוב, יש בו חלק רע. אז גם כן אתה אומר לך רשי, הצד העמלקי שלהם הוא אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. יש שם לצערנו כאלה. ויש שם הצד טוב. לכן כתוב, וישקהו עם נקודות למעלה. שכשעשיו מנשק את יעקב, יש צד אחד שהוא מנשק אותו באמת, וצד אחד הוא רוצה לנשוך אותו. מה, יש בתוכו את שני הכוחות האלה. הכוח הזה והכוח הזה. זה נמצא בתוכו, אנחנו רואים את זה. גם היום אנחנו רואים את זה. היו דורות שהיו מטיבים לנו, הצהרת בלפור וכדומה, והיו דורות שהראו לנו. לא היה מי שהרע כמותם, ולא מי ש... לא רוצה להגיד שלא היה מי שעשה טוב כמותם. יש לזה דבר רמז מעניין, יש כתוב על מלחמה להשם בעמלק מדור דור. מדור דור כתוב בלי וב. אומר על זה התפארת שלמה, זה כמו דרדר, קוץ ודרדר תצמיח לך. שזה, השורש של הקלקול הזה הוא כבר בחטא אדם הראשון. אבל על הגאולה כתוב, ובנו ממך חורבות עולם ומחורבות. מוסדות דור ודור תקומם, שם כתוב דור ודור עם וב. אותו דבר כתוב, יהודה לעולם תשב וירופלם מדור ודור, אז זה דור ודור עם וב. לכן הרבה, דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו, תסתכלו במחר בתפילה, תסתכלו באשרי יושב בתיך, תראו זה כתוב עם וב. במלחמה להשם בעמלק מדור דור, זה כתוב לי וב. למה? זה קוץ ודרדר תצמיח לך, כך מסביר התפארת שלמה. אבל כשמדובר על הגאולה, אז ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון, דור ודור, הללויה. אני מספר את הדברים האלה כי אנחנו באמת נמצאים היום בתוך, בלב העניין. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך המציאות הזאת שזה קורה, וצריך לשים לב לדבר הזה. יש בפרשת השבוע, גם אצל עשיו וגם אצל ישמעאל וגם אצל הפלישתים אנחנו מוצאים את התכונה הזאת של הגזל. אצל יצחק
הוא חופר בארות, נכון? ובאים הפלישתים וסותמים את הבארות האלה. ובסוף בא אבי מלך, מלך פלישתים, והוא רואה כשיצחק עוזב אותו, עוזבת אותו הברכה. אבל לפני כן הוא גוזל את גוזלים עבדיו את הבארות שחפר יצחק. גם הוא גוזל את רבקה. זה גזל של פלישתים. ישמעאל ידו בכל, יד כל בו. עשיו, רש"י אומר, גוזל נשים מתחת בעליהם. זה היה עניין שלו. מצד שני, כתוב כבר על אליעזר בפרשה הקודמת, ויפתח את הגמלים, מביא שם רש"י, מלמד שהם היו הולכים עם זמם, מסכה. כמו שהלכנו בקורונה עם מסכות, הלכו הגמלים של אברהם, של אליעזר, שלא יראו בשדות זרים, כל כך נזרים, מה זה ייקח? ייקח פרוטה. לא, כלום. הרי דור המבול, על מה נגזר דינם? שכל אחד לוקח פחות משווה פרוטה. כתוב על סדום, הגמרא אומרת, סדום, הם, לא, הם היו שומרי חוק. אדם היה בא עם עגלה מלאה חציר, כל אחד לוקח פחות משווה פרוטה מהעגלה. הבן אדם טרח, יגע, קצר, זה, הולך ברחוב, מקצה הרחוב לקצה השני, הלכה לו העגלה, הלך לו כל עמלו ירד לטמיון. בא לבית הדין, אמרו לו, מה אתה רוצה? לקחו לך פחות משווה פרוטה, אתה לא יכול לתבוע. על זה נגזר גזר דינם. מה, הקדוש ברוך הוא עושה דין בלי דין? לא, זה הדין. זה הדין. אתה חושב שאתה משתמש בהלכה להיות נבל ברשות התורה? נגיד, אני לקחתי פחות משווה פרוטה, אז אני פטור. הדברים האלה, צריך לדעת שיש לפעמים, זה דברים... יש הרבה הלכות שאנחנו נלמד אותן היום, שהן מאוד חשובות. אני אספר לכם ההלכה שאני נשאל עליה הרבה פעמים. אני לא יודע אם נפקמין עליה לכולם, אבל שומעים אותנו אנשים אחרים, ודאי יהיו כאלה שזה נפקמין עליהם. יש חוק שאומר שנהג חדש הוא צריך צבירת ניסיון. מה היא צבירת ניסיון? הוא צריך ש-50 שעות ינהג איתו מישהו אחר. כן, 20 שעות בדרך עקרונית, לא, כתוב חוקים. כן, החוק אומר, כדי שהוא יקבל רישיון קבע, מאז שהוא עבר את הטסט הראשון שלו, הוא צריך להביא דוח שהוא נסע עם נהג מלווה, שראה שהוא נוסע כמו שצריך, ובלי תאונות דרכים. אנשים לפעמים, אין להם זמן. לכבוד הרב, אני יכול לחתום סתם? מי בודק? אף אחד לא בודק. אני צריך לנות הצהרה, אפילו לא בא לשם, רק עושה דרך האינטרנט, שולח הצהרה. מותר לי לרשום הצהרת שקר או אסור לי? מה, מה הלכה? מותר או אסור? כן. זה השאלה, אז זה באמת, האנשים, למה עשו את החוק הזה? עשו את החוק הזה, מכיוון שגילו, מחקרים בכל העולם המערבי, בדקו, שנהגים צעירים חדשים, הם מעורבים בתאונות באופן הרבה יותר גדול מאחרים. ואם מלווה אותו מישהו ומדריך אותו ומראה לו, אז ככה זה מונע תאונות. כן? יבוא הנהג הצעיר, יגיד, אני גנבתי עם מישהו משהו? לא גנבתי כלום. לקחתי עם מישהו משהו? לא לקחתי כלום. אני אחתום, מה קרה? ממי לקחתי? לא גנבתי כלום. זה מותר לו או זה אסור לו? אני צריך לדעת, דבר מאוד משמעותי. אנחנו משתמשים כולנו ברכוש ציבורי. למשל, בונים עכשיו את כביש 16, כניסה לירושלים. אני לא יודע כמה זה עלה, אין ספק שזה עלה או נתק, או מאות מיליונים או יותר.
זה הרבה כסף. המדינה השקיעה מהמיסים שלה, כן? המיסים שלקחו מהציבור. אתה נוסע בכביש הזה עם עיר שלך. מישהו בנה אותו, זה שלו. המדינה זה שלה. לא יהיה אלה שותפים. נניח שותפים יש להם בניין. מותר לך לקחת חדר? בגלל שהם שותפים? אז לא שניים שותפים, 1,000 שותפים. 100,000 שותפים, 1,000,000 שותפים. מותר לך לקחת? אנחנו ממונים פה על הסכום, על, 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 על הכביש הזה. ואיך אתה נוסע? בנו פה גשר, בנו שם כביש, בנו שם... אתה לא יכול לצאת מירושלים בלי לנסוע בכבישים האלה, שמושקעים בהם מאות מיליונים. או מי שישקיע בהם אומר, אני אומר לך, אם עשית, אם נהגת 50 שעות, היא מלווה, אני מרשה לך. לא נהגת, לא מרשה לך. אז זה גזל. אבל זה לא רק גזל. זה סכנת חיים. איך מותר לך סכן חיים של מישהו אחר? מותר לאדם לעשות, לראות ברובה מעל ראש של מישהו, הוא אומר, אני צלף, אני לא אפגע בו. מותר לך סכן את החיים שלו? מי יש לך סכן את החיים שלו? מי יש לך סכן את החיים של מישהו אחר? אז צריך לדעת שהדברים האלה הם דברים שאסורים. באמת, יש תשובה להחתם סופר, שאלו אותו, יש הרי מחלוקת מפורסמת בין הראשונים, האם יש דינא דמלכותא בארץ ישראל או לא. יש שני הראשונים, הר"ן והרשב"א אומרים, שרק בחוץ לארץ. למה? כי בחוץ לארץ, איך נהייתה צרפת שייכת לצרפתים? אז הייתה מדינת שממה, נכון? באו, כבשו אותה, יישבו אותה, אז הם, זה שייך להם, הם מינו את המלך, זה שייך לו. הוא אומר לך, תיכנס, לא תיכנס, יש שם דין את המלכותה. אבל בארץ ישראל, אומרים הר"ן והרשב"א, זה מתנה מאלוקים, לא בגלל שכבשנו אותה. אין בזה דין את המלכותה. אבל לעומת שני הראשונים האלה, הרמב״ם פוסק, לא, יש דין את המלכותה גם בארץ ישראל, וכך פוסק השולחן ערוך, חושן משפט, פוסק את ההלכה הזאת, שדין את המלכותה גם בארץ ישראל, יש לזה הרבה נפקמינה. איך מותר לך לנסוע בכביש שהמדינה הפקיעה? כביש 6 הוא כביש שבנו על אדמות שהמדינה הפקיעה. יבוא מישהו יגיד, אני לא מסכים שיפקיעו לי. לא נכון, אתה באמת לא מסכים, מכבדים אותך מאוד. כך, סכום כך, כזה וכזה, והוא אומר, אני לא מסכים. לא, אנחנו מפקיעים ממך עם רצונך ובלי רצונך. אדם פרטי לא יכול דבר כזה לעשות. אם מישהו סובר שאין דין דמלכותא בארץ ישראל, הוא לא יכול לנסוע בכבישים. לא יכול לנסוע. כי לפי שיטתו, זה גזל. איך אתה נוסע בגזל? אסור לך לנסוע. אבל אומר החתם סופר יותר מזה. גם לפי מי שפוסק שאין דין דמלכותא בארץ ישראל, אבל יש פה שותפים. איך מותר לך לגזול שותפים? הוא שואל את זה לגבי אנשים מבריחים לפעמים מכס, או מעלימים מס הכנסה. אני זוכר שפעם אחת מישהו אמר לי, נסעתי איתו, לקחתי מישהו טרמפ, ותוך כדי נסיעה, אני זוכר, דרסתי איזה צינור, איזה רכוש של העירייה, והתפוצץ הצינור. מיד התקשרתי לעירייה, אמרתי, תקשיבו, פשוט צינור, כך וכך, תבואו, תשלחו לתקן אותו, ואני שילמתי, אני שילם כמה שעלה הנזק. אמר לי, הבן דן, למה אתה אומר להם? אתה אומר, אני הזקתי את הציבור. אמר לי, לא, זה... לא הזקת אף אחד. אמרתי, מה זה לא הזקתי אף אחד? אם אני לא משלם, נזק ברכוש ציבורי, אז גזלתי את כל תושבי העיר. אני צריך להבין את זה. יש תשובה שכותב אותה רב שלמה זלמן אוירבך. הוא אומר, לפי מה קובעים מיסים? מיסים אומרים, בשביל להחזיק את הצבא צריך כך וכך. להחזיק את משמר הגבול צריך כך וכך. בשביל להחזיק משטרה צריך להחזיק... רופאים צריך כך וכך. שולחן ערוך אומר שזה חובת הציבור.
יש חובה לציבור שכופים בני העיר אלו את אלו שיהיה שמירה. כופים בני העיר אלו את אלו שיהיה מלמד של תלמוד תורה. כופים בני העיר אלה את אלה, כל מה צורכי הציבור, בית כנסת, ספר תורה וכדומה. יש כופים שיהיה בורות מים, כופים שיהיה דרכים, כל מה שציבור צריך. זאת אומרת, נניח המדינה אומרת, המיסים הם 20% מהמשכורת, או כמו שזה מדרגי, כל אחד לפי הכמות שלו. אם אתה לא משלם, בסופו של דבר המדינה תצטרך להעלות את המס, במקום שיהיה 20%, 21%. אתה גונב את הציבור. תגיד למה, המחש שלי הוא זה שישנה אם יעלו עוד אחוז או פחות אחוז? כן? בסוף, כן. כמו בבחירות, כל משפיע. אז גם במדינה, כל שקל משפיע. נכון שאתה לא רואה איך הקול שלך משפיע על הבחירות, אבל בסוף זה משפיע על הבחירות. אותו דבר במיסים, אתה לא רואה איך השקל שלך משפיע, אבל השקל שלך משפיע בסוף לאחוז המיסים. נו, טוב, מה, כבוד הרב? אבל ההוא גונב, ההוא גונב, נו, מה ההוא גונב, ההוא גונב? אם ההוא גונב וההוא גונב, הופך את זה ליתר? איזה יתר? הרי שום מדינה לא יכולה להתנהל בלי מיסים. ודאי לא מדינת ישראל, שהיא מדינה מתוקנת ומשוכללת, וברוך השם. מי ישקיע במערכות החינוך? מי ישקיע בכל המערכות האחרות? בסופו של דבר, המדינה מתנהלת באמצעות המסים. אם אדם מעלים מס, אז המדינה לא יכולה להתנהל. אבל היא תתנהל. איך היא תתנהל? על חשבון אנשים אחרים, בגללך, מי הרשה לך? זה הלכות בשולחן ערוך. לא פחות חשובות מאשר הלכות שבת. לא פחות חשובות מלכות תפילה, מלכות תפילין. על זה נגזר גזר דינם של דור המבול, כי מלאה הארץ חמס מפניהם. על זה נבחר יצחק ולא ישמעאל, ידו בכל ויד כל בו. על זה נבחר יעקב ולא עשיו. שהוא עושק אנשים אחרים. על הדברים האלה בדיוק. תשימו לב. כולם מכירים את הסיפור של אברהם אבינו, שאברהם אבינו שבר את הפסלים בבית תרח, אבא שלו. כולם מכירים, נכון? ונמרוד מתעצבן, כועס, זורק אותו לכבשן האש, ניצל. כמו שהסיפור מופיע אחר כך אצל דניאל, חניה משל ועזריה. למה התורה לא מספר את הסיפור הזה? למה זה רק תורה שבעל פה? למה התורה לא מספרת? מספרת בעריכות איך אברהם עושה חסד. מספרת בעריכות איך אבימלך עושק, איך פרעה עושק. הרי אברהם חי 175 שנה. במהלך ימי חייו היו אלפי מקרים. התורה מדגישה את מעשה החסד של אברהם. את מעשה החסד של רבקה. שמהם נבנה עם ישראל. ובעידך את מעשה העושק של כנגדו. בספר בראשית כמעט לא תמצא הלכות. אבל תמצא אין ספור מעשה חסד או מעשה הפך החסד, רשע, כמו שהפרשה של השבוע, איך שיצחק חופר בארות, יש לך מים, תהנה, אנחנו לא מכירים את ההלכות האלה, יש הלכות בארות, אתם יודעים את זה? יש הלכות שלמות, מי יכול לשתות מים מהבאר? מי קודם למי? כביסה או שתייה, רחצה או כביסה או שתייה, הכפר הזה שסמוך למעיין או הכפר השני שנמצא שם, השתייה שלי, הכביסה שלי או השתייה שלהם? יש הרבה הלכות.
היום אנחנו לא מכירים אותם, כי ברוך השם לכל אחד יש ברז בבית, ונכנס פותח את הברז, הכל בסדר. אבל יש הלכות שלמות, מי משתמש במים להשקיה, הקרוב לנהר, רחוק מהנהר, קרוב לבאר, רחוק מהבאר, כמה אתה יכול לקבל, כמה הוא יכול לקבל. זה הלכות שלמות, שאותם קובעים האבות ומתנהלים על פיהם, נזהרים, ופחות יישבה פרוטה. ובדיוק על זה, נחרט גזר דינם של אלה שמהפך. אני אומר את הדברים כי, למשל, יש, אני זוכר שפעם, שמעתי מאבא עליו השלום, סיפור, מעשה שהיה. זוכר את זה כמו היום. אם אתם זוכרים, היו פעם שעונים דיגיטליים. גם היום יש. אבל אז זה היה הפתעה. לכולם היה שעון כזה עם קפיץ, עם חוגים, וזה פתאום, המצאה חדשה, שעונים דיגיטליים. הרב עליו השלום תמיד בכל דבר שהיה מגיע. לא, אני חושב, אוי, כל הכבוד להמצאה. איזה היבטים הלכתיים יש להמצאה הזאת, של השעון הדיגיטלי. ואז הוא אמר, רגע, יש בזה בעיה. יש הכפתור שאתה לוחץ אותו, ואתה מדליק את המסך. אז זה היה נורת לאט, היום זה נורת לד, לא משנה. ואז הרב אמר, אם אדם רגיל להסתכל בשעון וללחוץ בלילה על הכפתור שמדליק, אתה בשבת לא יכול לבוש את השעון הזה, כי זה שם היתה. שם היתה, כולנו מכירים, משניות מסכת שבת. הרב אומר, יש לך פה שם היתה רציני, אם אתה זה הרגל שלך. אז יום אחד מגיע לרב, מישהו אומר לו, הרב, יש לי פטנט. הוא מביא לו בורג קטן, הוא עשה חריץ בלחצן של השעון, שם את הבורג הזה, חרט אותו ככה באומנות, בדיוק בגודל של הלחצן, הבריג אותו, את הבורג על הלחצן, עכשיו הלחצן הזה כבר לא יכול להילחץ כשהבורג מוברג עליו. ואתה רב, אתה רואה, הנה יש את הפטנט הזה, עם זה כבר בשבת לא תהיה בעיה. רב יסתכל אומר, באמת, רעיון גאוני, עם זה נפטרה הבעיה, אפשר ללכת עם השעון הזה בשבת, אין חשש שאדם בשבת ילחץ. רק שואל, תגיד לי, איפה עשית את זה? אמר לו, אצלי בעבודה. איפה בעבודה? אמר, אני עובד בדואר. מה בדואר? לא, יש שם מחרטות, אני זה, כמה זמן לקח לך עבודה? הוא לקח לי איזה שעה, שעה וחצי, עד שעה. הוא שעה וחצי על חשבון העבודה, מי יש עליך? הוא לא עזר לי כדי למנוע חילול שבת. נו, בשביל למנוע חילול שבת, מותר לאדם לקחת שעה וחצי בעבודה? מי יש עליך? מי יש לך להשתמש בכלים של העבודה? מי יש לך להשתמש בכלים של העבודה? מי שמשתמש בזמן של העבודה? אז הוא אומר לו, מה, אסור לאדם להשתמש בכלים של העבודה שהוא נמצא בה? התשובה היא, הכל כמנהג המדינה, וצריך מאוד זהירות עם המשפט הזה. מה זאת אומרת? מקובל שאדם מתקשר לאשתו מהעבודה, הוא אומר לה, אל תשכחי לקחת הילד מהגן. או שאדם, אדם עושה כוס קפה, משתמש במים של הזה, ובתנור ובקפה, לאדם, דברים שיהיה שם בעבודה. מקובל שאדם שותה קפה כשהוא עייף, וזה בסדר. זה מותר. אבל לנהל שיחות, מי ירשה לך? אדם יושב בעבודה ומנהל שיחות עם בני הבית, זה אסור. זה גם שאתה משתמש בציוד שלו שלך. הוא נועד לשירות הציבור, הוא נקנה לשירות הציבור, הזמן שלך שמשלמים לך עליו לשירות הציבור. אז נכון שהכל כמנהג המדינה, אבל מנהג המדינה הוא דבר מאוד מאוד רגיש. צריכים מאוד להיזהר בו, הגדרה של הכל כמנהג המדינה. כי מנהג המדינה בסדום היה שכל אחד לוקח פחות משווה פרוטה. מה, אז יגידו, הכל כמנהג המדינה ומותר? דור המבול גם כן, היה להם מנהג המדינה. כל אחד לוקח פחות משווה פרוטה, וכך הופכים אדם לעני. לא על זה נאמר הכל כמנהג המדינה. הכל כמנהג המדינה זה מה שבעל הבית מרשה.
שבעל הבית אומר, אני מאשר לך את המרווח הזה, זה מותר לך. יותר מזה אסור לך. אדם לא יכול יותר מזה לעשות. וזה דבר שצריך לשים אליו לב. עוד דבר שאנשים שואלים, יש היום מפעלים או מקומות עבודה, או מקומות עבודה ציבוריים, שנותנים הטבות לאנשים שלהם. אתה חייל, יש לך כרטיס, פטור נסיעה באוטובוס. בת שירות לאומי, יש לך נסיעה באוטובוס. יש לך גם אפשרות לקנות בהנחה בכל מיני חנויות. אתה עובד במורה, אתה יכול לקבל הסתדרות המורים, מארגנת לך אפשרות לקנות ב10% הנחה בחנות פלונית או בחנות אלמונית. מה קורה אם אדם היה מורה והפסיק באמצע השנה והכרטיס עדיין נמצא אצלו? מותר לקנות? מותר לו לקנות יש לי מישהו אחר? מותר לתת את הכרטיס שלו למישהו אחר שיקנה בו? מותר לאדם לקחת כרטיס נסיעה חופשי, לתת למישהו אחר שייסע בו כרטיס נסיעה חופשי? זה שאלות שהן יומיומיות. דבר שמצוי. מה הדין בכל הדברים האלה? אז באמת הדברים האלה צריכים מאוד דיוק. וכשיש לאדם ספק, הוא צריך לדעת, זה ספק גזל. למי תחזיר? אדם גנב מצה"ל, למי תחזיר? אדם נכנס, נסע באוטובוס, לא לשלם. למי ישלם? למי יחזיר? אז אם הוא נכנס לאוטובוס והמכשיר מקולקל, הוא אומר לו, נהג תעלה. מקולקל, אל תשלם. הנהג אמר, זה מותר לו, לא רק שמותר לו, זה כנראה חובה על חברת הרכבות או האוטובוסים, להפעיל את האוטובוסים, מכשיר מקולקל, זה חלק מההפסדים של החברה. אדם לא חייב לשלם אם החברה פטרה אותו. אבל אם אדם יש לו כרטיס נסיעה כחייל, אין לו שום רשות להעביר את זה למישהו אחר. המדינה משלמת לחברת הנסיעה על כל כרטיס כזה סכום מסוים, מתוך הנחה חייל נוסע כך וכך פעמים בשבוע. אבל אם הכרטיס יהיה גם לחייל וגם לאח שלו, זה יהיה כפול. מי רשע לך? אתה גוסל את חברת האוטובוסים. אין לך רשות לקחת את זה, כי אתה גוזל את אותם, אין לך שום רשות. זה לא דומה לזה שהמכשיר מקולקל והנהג אומר לך תעלה, זה מותר לו. אתה משתמש באוטובוס או ברכבת ברשות. פה זה אסור להעביר את הכרטיס מאחד לשני. אתה גונב את חברת הנסיעות. כן? מאידך, יש מקרים הפוכים. למשל, אדם היה סטודנט, או בחור ישיבה, או בת שירות לאומי, וקיבלה כרטיס נסיעות למשך שנה. אמצע השנה הפסיקה. הכרטיס עדיין ביד שלה. אם היא נוסעת, את מי היא גוזלת? הרי הכרטיס הזה שיש לה ביד, כבר המדינה שילמה לחברת הנסיעות עבור הנסיעות האלה. זאת אומרת, את חברת הנסיעות לא גוזלים. גם את המדינה לא גוזלים, כי היא כבר שילמה. לא גנבת פה אף אחד. ממילא הכרטיס נמצא בידיים שלך, כבר שולם, אתה לא גונב, לא את חברת הנסיעות שקיבלה את הכסף, ולא את המדינה שכבר שילמה את הכסף, כי המדינה לא תיקח את זה חזרה, לא שווה לה לעשות עבודה מיוחדת חזרה. לכן צריך כל דבר כזה לשים לב, מה אתה עושה, מה אתה לא עושה. למשל, יש הסתדרות המורים באה ואומרת, יש לכם אפשרות לקנות ברשת עושר עד בחצי מחיר, ברבע מחיר. צריך לבדוק, האם העובדה שהם קיבלו בחצי מחיר כי ארגון המורים שילם לרשת עושר עד או לסופרסל, או
זה עסק שבא ואומר, אני מעדיף שיבוא כל המורים קודם אצלי, אם זה עסק שאותה חברת, אותה חברה שמוכרת, לא קיבלה שום מטבע, רק כדי לשאוב את הלקוחות אליה, אתה יכול לקנות לעצמך, ולדוד שלך ולבן דוד שלך, אף אחד לא יפסיד מזה. לא רואים איתה אף אחד, רק הרוויחו כולה. אבל אם אתה קונה בזול כי הסתדרות המורים שילמה עליך, היא שילמה עליך, לא שילמה לבן דוד שלך. אם אתה לא יודע, ספק גזל. ספק גזל אדם לא יכול לעשות. זאת אומרת, אני רוצה לומר שהלכות, אנחנו נמצאים פה, עיקר הדיון פה זה בגזל ציבורי. שזה בדיוק העניין של הבארות. בארות, מה זה? זה גזל ציבורי. באר הוא לא דבר פרטי. בארות המים שהפלישתים סותמים, הם גוזלים את הציבור. את מי הם גוזלים? את הציבור. מי משתמש בבארות? הציבור. מה אתה סותם? לכן כתוב שמלך פלישתים בא אל יצחק מגרר, אומרים חכמינו, מה זה מגרר? שהיה כולו מגורר. מה פורש כולו מגורר? כולו מלא פצעים. אז שמעתי פעם מישהו שאומר, למה קיבלת העונש הזה? לא פשוט, מידה כנגד מידה. אתה מעלים עין, לא ידעתי מה עשית את הדבר הזה, אתה עסוק בהנאות שלך הפרטיות, במקום לנהל מדינה, אתה לחפש לך את התענוגות שלך, לחטוף אישה פה ואישה שם. התוצאה מההתנהלות שלך, שאנשים גוזלים בארות, סותמים בארות, מתוך קנאה, אין בארות, אנשים לא יכולים להתרחץ, מתגררים כל היום. לכן זה עונש שמקבל אבי מלך, שהיה כולו מגורר מפצעים. מידה כנגד מידה. זה תפקידך, זה אחריותך. אני אביא דוגמאות, כמה שהדוגמאות בכל הדברים האלה הם גדולים מאוד. וכתוב בהלכה, מי שרוצה להיות חסיד, יהדר, יחפש הידורים לעשות בהלכות האלה. כי ההלכות האלה הן ההלכות שאנחנו קוראים עליהן שהם ההלכות שהאבות הידרו בהם וכל הסביבה אפליהם זלזלה בהם. אלה ההלכות, ההלכות האלה מאוד משמעותיות, מאוד חשובות, וצריך לשים אליהם לב. שוב, שאלה שנשאלתי גם, שאלה. יש מושג שנקרא עבודה מועדפת. מה זה עבודה מועדפת? חייל שמשתחרר, אומרים לו, ביטוח לאומי ישלם 9,000 שקל למעביד, אם אתה תעבוד שם, כתור חייל משוחרר. זה הטבה שהמדינה משלמת, כי היא רוצה לקדם את העבודות האלה דווקא, כי חסרי בהם עובדים. היא רוצה מצד אחד לעזור לך, אתה החייל המשוחרר, שתיכנס הטבה, שירת את המדינה, מגיע לך. מצד שני, היא רוצה דווקא את העבודות המועדפות, כי העבודות המועדפות זה אינטרס כלכלי של המדינה. יש פה רווח כפול. נשאלה שאלה, האם מותר לאדם לבוא למקום שיש שם עבודה מועדפת, ולרשום כאילו הוא עבד בעבודה מועדפת, אבל באמת לעבוד בעבודה אחרת, באופן הזה הוא יקבל משכורת מהבעל הבית, על עבודה שנוח לו, אבל מה למדינה לתת לי מתנה? מה אכפת למדינה אם אני עובד ככה, אני עובד ככה? הרי זה מתנה שהמדינה נותנת לי, נכון? אז אני אחתום שכתב שעבדתי בזה, ועבדתי באמת במשהו אחר. אז חוץ מהשקר שבדבר, יש פה גם גזל. מה זאת אומרת? זה נכון שהמדינה נותנת לך מתנה. המדינה נותנת לך מתנה בתנאי. היא נותנת לך מתנה כי היא רוצה לתת לך מתנה, ויש לה את האינטרס לתת לך מתנה, כי אתה שירת בצבא וכו'. אבל המתנה היא על תנאי. על תנאי
שאתה עובד בעבודה שחשובה לי. לא כשאתה עובד בעבודה אחרת. אתה יכול להגיד לי, נותן המתנה, באיזה תנאים הוא נותן את המתנה? אני נותן את המתנה, ברור, בתנאי הזו, לא בתנאי האחר. עכשיו אני אספר לכם, היה לי פעם מעשה, שמישהו שאל אותי, וממש ככה, היה לי כאב לב גדול. הוא סיפר לי, סיפור, הוא מספר לי שהוא עבד באיזה מקום עבודה, והנועל שם היה, שבניגוד למה לחוק, אנשים היו מחתימים כרטיסים, אחד לשני. על פי חוק, מותר לאדם להחתים כרטיס לעצמו. נכנסתי בשעה מסוימת, הבאתי כרטיס, יצאתי, הבאתי כרטיס. אז הוא אומר, הייתי לפעמים, במקום לגמור את העבודה ב-4, הייתי יוצא הביתה ב-3, לוקח את הילדים מהגן, וחבר שלי ב-4 היה מחתים את הכרטיס. אומר, שנים ככה עשיתי. שנים. הייתי מגיע שעה מאוחר, בא מישהו, מחתים את הכרטיס שלי, כאילו הגעתי ב-8. משכורת קיבלתי, כאילו עבדתי מ8 עד 4. כן? אומר לי, שנים ככה עבדתי. הרגשתי עם זה בסדר. עברו שנים, יצאתי לפנסיה, אומר, אני לומד לשבת הלכה, לומד לשולחן ערוך, שומע שיעור תורה, מבין שזה גזל. מה אני עושה? אומרת לו, כמה כסף מדובר? זה חשבון. הוא אומר, איך אני יכול לחשב? זה היה כל החיים שלי ככה. מה זה תגיד, אתה נורמלי? כל החיים שלך, אתה יודע כמה כסף לקחת? אתה עשה חשבון. ישב, עשה חשבון. הגיע לסכום של 10,000 שקלים. מגנבות קטנות כאלה. אתה צריך להחזיר אותם. למי אני אחזיר אותם? למי למדינה? איזה מדינה? מי זה אדון מדינה? מי זה אדון מדינה שאתה יכול להחזיר לו? מי אתה יכול להחזיר? אדם שרימה בעבודה מורדפת, גנב את הביטוח הלאומי, הוא גנב את המדינה, למי תחזיר? יש פתרון שנקרא צורכי ציבור, שהוא פתרון דחק, הוא לא פתרון לכתחילה. הוא פתרון דחק. אתה אומר, אני למעשה כשגנבתי את ביטוח לאומי, לא גנבתי את מלכה ביטוח לאומי. הוא מזכור שלא יקבל כמו שצריך. כן? את הציבור גנבתי. דרך ביטוח לאומי. את הציבור גנבתי. דרך העירייה. את הציבור גנבתי. דרך צהל. את הציבור גנבתי. דרך כל מה שלקחתי. תעשה תרומה לציבור בערך מה שגנבת. אותו אחד שגנב את מקום העבודה. אם זה מקום עבודה ציבורי, הוא צריך לשלם לציבור. אם זה מקום עבודה פרטי, צריך לשלם לבעלים. לאותם בעלים של אותו חברה. אבל החברה כבר נמכרה. אתה באמת בעיה גדולה? כי חברות נמכרות מאחד לשני. פעם זה שהפעם סופר סל חייב שייך לפלוני, אחר כך שייך לאלמוני, למי תשלם? באמת לשלם למי שהיה בעלים באותה שעה. כי אותו אדם, הרווחים של, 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 של אותה חברה, ירדו בגללך. אולי ירדו ב-1,000 שקל או ב-50,000 שקל, זה לא משנה, זה בגללך. לא מדבר על מי שלמד ממך וגם כן עשה כמוך, שזה בכלל מצטבר, הנזק הזה, שזה כבר, הנזק שאתה לא יכול להעריך אותו בשיעור. אבל באמת הוא צריך להחזיר. הוא צריך להחזיר, והדבר הזה לא פשוט. להחזיר לציבור זה דבר מאוד מורכב ומאוד מסובך. ואנשים לפעמים חושבים שזה מותר, זה לא מותר, זה אסור. את הדבר הזה צריך לשים לב. יש בנושא הזה של הלכות ציבור, אמרנו שמנהג המדינה מותר. זאת אומרת, מותר לאדם במקום העבודה שלו כמנהג המדינה. אבל כשאנשים שואלים אותי, אני מאוד אומר להם, תראו, הנושא הוא גבולי. מאוד גבולי, מה פירוש מנהג המדינה? כמה זמן בטלפון מותר לך לדבר עם אשתך? דקה, שתיים, שעה, חצי שעה. באמצע העבודה. איפה הגבול? מישהו יכול לשים את הגבול בדיוק במקום הנכון? איפה הגבול?
אתה חושב שחמש דקות זה בסדר, המעביד שלך חושב שחמש דקות זה יותר מדי. אתה חושב עשר דקות זה בסדר, המעביד שלך חושב עשר דקות זה יותר מדי. כמה הגבול? לכן במקומות האלה צריך לבקש אישור מהמורשה. עכשיו, השאלה מי זה המורשה? מי זה המורשה לבוא ולומר, טוב, אתה יכול, לא נורא. המורשה זה באמת הבעלים של החברה. אבל לא תמיד הבעלים של החברה נמצא שם. נניח, יש חברת של תעשייה אווירית. למי שייך תעשייה אווירית? למדינה? לאוצר? האם יכול הבוס שלך הישיר להגיד לך, אתה יודע מה, צא שעה מוקדם? מותר או אסור? מי יהיה בעל הסמכות? ברור שאנחנו לא צריכים בכל מקום ללכת לבעל הסמכות הכי עליון, כי אז אין הדבר סוף. צריך ללכת לבעל הסמכות שהוא זה שאתה נמצא איתו בקשר. אז תמיד צריך לראות את שהישור שאתה מקבל הוא בגדר ההיגיון. זאת אומרת, יכול בעל העבודה להגיד לך, המעביד שלך להגיד, אתה לא מרגיש טוב, צא מוקדם היום בשעה שתיים. הגיוני. בכל מקום עבודה, נורמלי, גם מקום עבודה פרטי, יש יותר לבוא להגיד, מותר לך לצאת. אתה מנהל בית ספר, אתה יכול להגיד למורה שלך, אתה יודע מה, אתה משוחרר היום. למרות שהמשכורת היא מהמדינה ולא מהמנהל, אבל בסוף המנהל הוא מורשה מטעם המדינה, לבוא להגיד לבן אדם, אתה לא מרגיש טוב, לך הביתה. זה חלק מההסדר, אבל זה צריך להיות ברמת ההיגיון. כן? אם רואים שהמנהל הישיר הוא המנהל שבסופו של דבר עושה דברים שהם לא ברמת ההיגיון, הדבר הזה הוא דבר שאסור. לא כל דבר ש... לכן אומר, כל כמנהג המדינה זה מקום מאוד רגיש. ולכן, כשאנשים שואלים אותי, אני אומר לו, תגיד, למה אתה שואל? לך לבוס שלך, תשאל אותו. כך אתה ב-100% מרוויח. כי אתה יודע את הגבול. הוא אומר לך, עד 5 דקות שיחה עם אשתך, אני מרשה לך, עד 5 דקות יותר לך. תיקח 4 דקות. אבל אם הוא אומר לך, אז הוא מרשה, וזה הגיוני, וזה מותר, זה בסדר, זה מותר לו. בדיוק, אפשר, אבל אם אדם לקח בגניבה, כתוב, יש פסוק אומר, שחבול ישיב רשע, גזלה ישלם. אומרת הגמרא, אף על פי שמשיב את הגזלה, הוא נקרא רשע. זאת אומרת, אדם שגנב, ומחזיר את הגניבה שהוא לקח, אז הוא גנב, היה רשע, נגיד, 5 דקות, או יומיים, או שבוע. אבל, נכון, החזיר, עשה תיקון. אבל הוא עדיין נחשב רשע. אולי רשע קטן, כי הוא החזיר, אבל רשע. למה לך לרשע, לחשב רשע שעה אחת לפני המקום? אדם צריך לדעת להיזהר. כל, להזכיר, אנחנו נוצאים בספר בראשית. כל ספר בראשית, כולו מלא מתחילתו ועד סופו, בדברים האלה של עושק בין אדם לחברו, בין אם זה עושק ממון, ובין אם זה עושק, עושק של בני אדם, של נשים, שעושקים נשים, כמו פרשת שבוע, כמו פרשה הקודמת, כמו, אפילו שזה עושק חוקי. כל דור המבול, כל דור הפלגה, כל סדום, כל שכם, כל הסיפור הזה, כל התורה מלאה מזה. כל ספר ראשית מלא מזה. לכן ספר ראשית כתוב, עליו נאמר דרך ארץ קדמה לתורה. לכן הספר הזה נקרא ספר הישר. הקדוש ברוך הוא משבח את האבות שהם נקראים ישרים. מה זה ישרים? בדיוק ההפך מהעקומים שכל הספר מלא מהם. וזה הירושה שהאבות הנחילו לנו. בדיוק את הדבר הזה. להיות ישרים. אנחנו מזכירים את ההלכות האלה בפרפפל השבוע כדי להבין שהתיקון הגדול הוא בזה. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. כשעם ישראל אימץ את ההנהגות של סדום ועמורה, אומר ישעיהו הנביא, זה החורבן. שימעו דבר השם קציני סדום,
האזינו תורת אלוהינו עם המורה. אומר את זה ישעיהו בתחילת ספר ישעיהו, אומר, על זה נחרבת ירושלים. וחוזר על הדברים האלה ירמיהו, חוזר על הדברים האלה יחזקאל, חוזרים על הדברים האלה תרי עשר, הנביאים, אומרים, על זה נחרבה ירושלים, ועל זה היא תיבנה. על הפחות משווה פרוטה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, ציון במשפט ייפדה, ושווה בצדקה. ונזכה כולנו באמת להגיע למקום המתוקן הזה, שאנחנו נזהרים פחות משווה פרוטה. ואם אדם, היה לו טעות, לא משנה, עדיף יחפש דרך לתקן את זה עכשיו, מאשר שיבוא אחרי 120 לבדין שלמעלה ויגידו לו, חביבי, תחזור על זה בגלגול, תישאר מחוץ לגן עדן. עדיף לאדם כבר עכשיו, לשבת לחשוב, מה עשיתי? וגם, אם מישהו לקח לו, לבוא להגיד, אני מוכל. לא רוצה שאם מישהו שרתי את האוטו, ישלם. כי לפעמים גם זה, ואנשים לפעמים מקילים בזה. סורטים למישהו אוטו, לא יודע, מה זה אתה לא יודע מזה? אז מה אתה לא יודע מזה? הזקת, זה נזק, זה כסף, זה יכול להיות מאות שקלים. מה לא יודע? שלם, הזקת, שלם. זה דברים שמעשים שבכל יום. אז מה תגיד אחרי 120? אז אם מישהו הזיק לך, תגיד אני מוכל. לא רוצה שמישהו יענש בסיבתך. כן? שלא מישהו יבוא לגלגול, אתה תבוא לגלגול בעולם, והוא יבוא לגלגול בעולם בשבילך. שלא יהיה מצב הזה. אבל זה לא, זה שאתה אומר, אני מוכל, זה בסוף לא פותר אותך מלדאוג שהדבר כזה לא יקרה פעם נוספת. היה פעם מעשה עם הרב, נסיים במעשה הזה, זה סיפור מעשה שהיה, הוא סיפר אותו עם, היה רבי יעקב בעל האוהלים. היה אחד חכם בירושלים, שיש ספר שהוא היה חיבר פירוש למחזור ראש השנה, למחזור יום כיפור, בהקדמה שלו כותב שגם עשה לסוכות, לפסח, לשבועות, אף אחד לא מצא את זה. והוא חי בתקופת מלחמת העולם הראשונה, והיה עני מרוד, והיה לו שכן עשיר, שהוא, החכם הזה, לבא מהשכן העשיר מטבע כדי להתפרנס. ולא היה לו אפשרות להחזיר. ולא היה נעים לו לבקש פעם נוספת, והיה אז רעב, והחזיר את נשמתו לבורו. והרב סיפר, הרב עצמו סיפר, שפעם אחת נתן שיעור בבית כנסת, וסיפר את ההלכות שלמדנו עכשיו, ואחרי השיעור אומר לו, השיר הזה, זה שלווה לחכם רבי יעקב, אומר לו, הרב, אני אספר לך משהו. טוב, יוצא מחוץ, אמרו לו, מה? אומר, אני לוויתי כסף לרבי יעקב, וכתבתי על זה שטר, ונמצא אצלי בבית, מה אני עושה עם זה? אמרו לו, הרב, מה? לך לבית, תגיד, תקרא את השטר, תגיד עכשיו מחול מחול, תכתוב על השטר מחול, שלא חלילה, הבן אדם הזה, יהיה עליו דין בדין של מעלה. ואז הוא אומר לו, הרב, אני אגיד לאשתי, אמרו לו, לא, לא צריך להגיד לה, למה לצייר אותה? מספר הרב, שמעתי את זה מאבא, הוא סיפר את זה בעצמו, הוא סיפר, הוא אומר, למחרת, אני הייתי בכנסת, ואשתו של העשיר הזה, באה אליי, אומרת לי, הרב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, חלמתי בחלום, שרבי יעקב היה שכן שלנו, בעל האוהלים, והוא אומר לי, תגידי לחכם, לרב אליהו, תודה רבה, עד עכשיו הייתי מחוץ לגן עדן, בזכותו נכנסתי עכשיו לגן עדן. היא אומרת לו, הרב, זה החלום, זה חלום אמת, זה חלום שקר, לא יודעת מה. אז הוא אומר לה, תגידי, בעלך סיפר לך משהו? היא אומרת, לא סיפרה לי כלום. אז הוא אומר, חכי, קרא לבעלה. אז בעלה בא, אומרת, סיפרת לי אשתך? אמר, לא, תספר לה. אז הוא סיפר לה, הבעל סיפר לאשתו את הסיפור עם השטר, שהוא קרא, ושמר פרוע וכו'.
אז היא אמרה, זאת אומרת שהוא לא נכנס לגן עדן בגללנו כל כך הרבה שנים מאז שהוא נפטר עד היום, כי השטר היה לנו בכספת. אמר להם, הרב, לא, מה פתאום? אתם עשיתם מצווה, עשיתם זכות, הלוויתם לו, זה חשיבות גדולה, הלוויתם לעני, זה מעלה גדולה. אבל הרב אומר, תראה מה זה שאדם, צדיק כזה גדול, כשהוא חייב למישהו משהו, כמה זה מעכב. אז אנחנו מראש אומרים, אנחנו לא רוצים שמישהו יתעכב בגללנו. אבל מצד שני, אדם צריך להיזהר לו לפגוע בשביל אחרים, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ובור רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיבה פה ולא יעקל חמתו. שקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות ויביא לנו גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויעקל.